שלום וברכה, מסכת עירובין דף נ"ה, אנחנו מתחילים בדף נ"ד עמוד ב, שורה חמישית מלמטה. אמר רב חסדא, אין תורה נקנית אלא בסימנים, שנאמר סימה בפיהם, אל תקרא סימה אלא סימנה. שמעה רב תחליפה ממערבה, רב תחליפה היה מארץ ישראל ממערבה, והוא שמע את המימרה הזאת של רב חסדא. אזל הלך אמרה כמד רבי אבאו, הלך אמר את זה לפני רבי אבאו בארץ ישראל. אמר לו רבי אבאו, אתון אתם בבבל שם, מהתם מתניתולה, משם אתם לומדים את זה, מהפסוק, סימה בפניהם. אנן, אנחנו פה בארץ ישראל, מהחם מתנינלה, לומדים את זה מהפסוק בירמיהו, שנאמר, הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים, דהיינו, עשו ציונים לתורה, ומהי משמע, ומאיפה אתה שומע, דהי ציון, שהמילה ציון, זה לישנה דסימנה הוא, דכתיב, כתוב ביחזקאל במלחמת גוג ומגוג, וראה עצם אדם, ובנה אצלו ציון, דהיינו, כדי שאנשים לא יגיעו שם, ויתמאו בגלל הגופות שנמצאות שם, אז יעשו ציונים, דהיינו, ישימו סימנים. רבי אלעזר אמר מהכה, אמור לחוכמה אחותיית, ומודע לבינה תקרא, עשה מודעים לתורה, דהיינו, כמו שאחותך מוכרת לך, היא קרובה אליך, כמו שנעמי אומרת לרות, הנה בועז מודעתנו, כן? אז אותו עניין, עשה מודעים לתורה, עשה סימנים מאוד מאוד ברורים לתורה. רבא אמר, עשה מועדים לתורה, אומר רשי, קבעו עיתים לתלמידיכם שידעו את לבוא ולשנות. הפכנו דף, והיינו דאמר רבי עבדים ברחמה ברדוסה, מהי דכתיב, מה זה מה שכתוב לא בשמיים היא ולא מעבר לים היא? הכוונה, לא בשמיים היא, כי שאם בשמיים היא אתה צריך לעלות אחריה, ואם מעבר לים היא אתה צריך לעבור אחריה. רב אמר, לא בשמיים היא, הוא לוקח את זה יותר לכיוון המוסרי, לא תימצא במי שמגביה דעתו עליה כשמיים, ולא תימצא במי שמרחיב דעתו עליה קיים. ההבדל הוא לפי המהרשה שיש מי שמגביה דעתו עליה כשמיים, זאת אומרת אפילו לא מוכן ללמוד כי הוא יודע הכל, ומי שמרחיב דעתו עליה קיים, הכוונה היא שהוא מוכן ללמוד, אבל מה שהוא למד זה מספיק לו, הוא עכשיו בטוח שיודע הכל. אז בשניהם התורה לא תימצא. רבי יוחנן אמר, לא בשמיים היא לא תימצא בגסי הרוח, דהיינו העניין של המידות, ולא מעבר לים היא לא תימצא, לא בסחרנים ולא בתגרים, מחזיר אותנו רשי, סחרנים מחזרים בעיירות, תגרים הם באיראן במקומן, אלא אתה צריך להיות, כמו שראינו לפני דף, כמו כענקים לגרגרותיך, נראה ואינו נראה, דהיינו לשים את עיקר עניינך בלימוד, ואת הפרנסה רק את מה שנצרח. תנו רבנן שלו רבותינו, כיצד מעברים את הערים? ארוכה כמות שהיא, עגולה עושים לזוויות, מרובעת הם עושים לזוויות. הייתה רחבה מצד אחד וקצרה מצד אחד, רואים אותה כאילו היא שווה. היה בית אחד יוצא כמין פגום או שני בתים יוצאים כמין שני פגומים, רואים אותם כאילו חוט מתוח עליהם ומודד ממנו להלן 2,000 אמה. הייתה עשויה כמין קשת או כמין גם, רואים אותה כאילו היא מלאה בתים וחצרות ומודד ממנו ולהלן 2,000 אמה. בוא נראה קצת ברשי לפני שהגמרא תתחיל לפרש לנו את הדברים. עגולה עושים לזוויות, כשבא למדוד תחומים לקצותיה, לא ימדוד לה מהחומה, אלא יוסיף לה ריבוע, כלומר ירחיק מן החומה כדי ריבוע, שהרי מרבינן פאות לכל מילה דשבת, ואחר כך ימדוד תחומי קרנות, שאם בא לצא דרך קרן העיר, יסתכר בהליכתו רביע, למה? כי המרובע יתר על העיגול רביע. בוא נראה ציור של הדבר הזה, אם יש לנו עיר עגולה, אז אתה עושה לה ריבוע, בשביל ההמשך כדאי לומר שהריבוע שאתה עושה אותו הוא לפי רוחות העולם, דהיינו הצד של הריבוע יהיה מקביל לצד מערב, דרום, צפון, מזרח, כן? זה יהיה כיוון הריבוע, וממילא מדידת האלפיים אמה מתחילה רק מהקצה. נמשיך. אומר רש"י, מרובה אתם עושים לזוויות, עד גמרא תשאל, הייתה רחבה מצד זה וקצרה מצד זה, רואים אותה כאילו היא שווה, דהיינו כשבא למדוד התחומים למערב, אצל קרן מערבית דרומית, אינו מודד מן החומה, אלא מרחיק ומושך למערב עד כנגד חודה של קרן מערבית צפונית, הנה כמו הציור פה ברש"י, וכמו הציור הזה פה, אז אנחנו רואים שבעצם מתייחסים לעיר כאילו מרובעת, ומהמרובע הזה, מהקצוות הרחוקים שלה, מודדים את האלפיים אמה. ממשיך ברש"י,
היה בית אחד בולט מחומת העיר לאחד הצדדים, אז כשבא למדוד את תחום הצפון אצל קרן מערבית צפונית, אז כשבא למקום שאין הבית בולט שם, הוא מרחיק מן החומה עד כנגד מקום שקלה בליטת הבית לקרן מזרחית צפונית, כאילו חוט מתוח מכוון והולך כנגדו, ממקום שקלה הבית עד כנגד קרן צפונית מערבית, ומודד מן החוט ולצפון 2000. דהיינו, אם יש לנו פה איפה שמופיעה המילה פגום ברשי, זה בעצם בית שיוצא, אז אם אנחנו רוצים ללכת למקום שאין בית, אנחנו מודדים חוט כאילו יש שם בית. שני בתים כמין שני פגומים, כסל כתתך בשלב הזה הגמרא תחשוב שמדובר לרוח אחת, וכאמר הועילו כאילו חוט אחת מתוח מזה לזה, והגמרא ממילא גם תשאל, אם בית אחד אמרת שיש חוט, אז מה אתה אומר שני בתים? הייתה נסומה כמין קשת, שאין הבתים במקום חבל הקשת, הנה רשי פה מציין לנו איפה נמצא החבל, אז הבתים נמצאים רק בצורת חצי עיגול כזה, שם נמצאים הבתים, או כמין גם, גם זה ג' יוונים, מה שאנחנו היום אומרים גמא, הנה גם פה אפשר לראות את זה בציור ברשי, כמין גם, כמו איזה ריש כזאת, אז המקום שפנוי מבתים, או מהקשת עד החבל, או מה שמשלים לנו לריבוע, רואים אותה כאילו היא מלאה בבתים, וכשבא למדוד תחומים מן הצפון, מודד מן היתר, כאילו הייתה מוקפת בתים, והדר בקשת, מי שגר בקשת, לא יתחיל למדוד מביתו ולצפון 2000, אלא כל העיר עד היתר חשובה לו כדל לדמות, ואותו עיקרון גם עשויה כמין גם. הנה אותה תמונה גם פה, כן, מי שנמצא בעצם בקשת, רואים כאילו העיר מלאה גם במקום שאין דיורים, ואותו דבר עשויה כמין גם, אותו רעיון. עכשיו הגמרא מתחילה להביא ציטוטים מאותה ברייתא שראינו, ומתחילה ללמוד אותם. אמר מר, ארוכה כמות שהיא, אומרת הגמרא פשיטה, ברור שארוכה כמות שהיא, וכי תעלה על דעתך שהיא יקצרנה? מסבירה הגמרא, לא, צריכה, מה החידוש? דאריכה וקטינה. דהיינו שהיא קצרה ברוחב שלה. אז מה תאמר, מה היית אומר? מהו דתימה ליתן לה פוטיה האורכה? כמה שמלן שלא עושים את זה. דהיינו, היית חושב שאולי נרחיב אותה, שבמקום הצר היא תהיה כמו במקום הארוך, כדי שהיא תהיה מרובעת. כמה שמלן שברגע שיש לה כבר זוויות מסודרות, אין לנו שום עניין שהיא תהיה מרובעת. ממשיכה הגמרא לשאול, מרובעת אמרנו שאין עושים לה זוויות, גם זה פשיטה ברור, הרי היא כבר מרובעת. עונה הגמרא, לא צריכה דמרבה ולא מרבה בריבוע עולם. דהיינו, הזוויות שבהם הריבוע שלה נמצא, הן לא זוויות שנמצאות בריבוע עולם. לכן, מהו דתימה, מהו שתאמר לרבה בריבוע עולם? כמה שמלן שלא. דהיינו, אם היה לנו עיגול, היינו עושים לו ריבוע, כמו שאמרנו, שהוא יהיה ריבוע כמו ריבוע עולם. זאת אומרת, צלעות של המרובע הזה יהיו מקבילות לרוחות העולם. אז היית אומר, אולי נעשה אותו דבר גם לעיר שהיא אמנם לא עגולה אלא מרובעת, אבל היא לא בקו ישר עם רוחות העולם. כמה שמלן שלה וכמה שמלן שברגע שיש לנו פינות של 90 מעלות, כן, מרובעת, אנחנו מודדים את 2000 מאמה מהגבולות הקיימים של העיר. ממשיכה הגמרא ומצטטת. היה בית אחד יוצא כמין פגום, או שני בתים יוצאים כמין שני פגומים, כן, כמו שראינו, בית פגום בציור ברשי, הכוונה היא שהוא בולט החוצה מתחום העיר. אז שואלת הגמרא, השתה עכשיו בית אחד אמרת, כבר אמרת לי את הדין, אז שני בתים מבעיה, אז שני בתים אתה גם צריך להגיד לי, הרי ברור שאם בבית אחד אני מיישר קו לפיו, אז ודאי שבשני בתים גם. עונה הגמרא, לא, צריכה משתי רוחות, זאת אומרת שהוא בולט מצד אחד ובולט מצד שני. מהו דתימה, מה היית אומר מרוח אחת אמרינן? אולי מרוח אחת אני אומר שמיישרים קו, אבל אולי משתי רוחות לא, כי זה ממש כבר יותר מדי, לא אמרינן. כמה שמלן שגם משתי רוחות אמרינן. שוב ציטוט, הייתה סומה כמין קשת או כמין גם, רואים אותה כאילו היא מלאה בתים וחצרות, ומודד ממנה ולהלן 2000 אמה. אמר אבונה, עיר עשויה כקשת, אם יש בין שני ראשיה פחות מ-4000 אמה, מודדים לה מן היתר. ואם לאו, מודדים לה מן הקשת. דהיינו, הנה הציור, אם יש בשתי הקצוות הפנימיים של הקשת פחות מ-4000 אמה, אז אני מתייחס לזה כמיושב, אבל אם יש יותר, אז אני מודד את זה מהקשת. שואלת הגמרא, ומי אמר אבונה אחי? מה אבונה אמר דבר כזה? והאמר אבונה, והרי אבונה אומר, חומת העיר שנפרצה ב-141 ושליש, דהיינו, מסביר לנו רשי, חומת העיר שנפרצה, עם רוחב פרצה, קוף מם א' אמות, כן? 141 אמות ושליש, דהיינו שיעור בית קרפפות, קרפפות זה כמו אזור תעשייה, זה המקום שאין שם דיורים,
והוא מקום ריק של 70 אמה ושיריים, ונעשו כשתי עיירות להיות אחת, אז היוצא מזו לזו ללכת דרך זו חוצה לה, אין עולה לו מידת העיר מן המניין. זאת אומרת, על מה ביותר מקוף מאלף ושביש, אבי אבדלה. אז איך אצלנו אתה אומר שמדובר על שיעור של 4,000 אמה? והנה הציור, עיר שנפרצה ויש לנו 141 אמה ושליש, זה השיעור שאומר רבונה שממנו כבר אני מתחיל להתחשב על כל עיר בפני עצמה ואני לא מחבר את זה. אז איך קודם אמרת שבקשת אנחנו מתייחסים ל-4,000 אמה? עונה הגמרא, אמר רבא בר אולא לא קשיא, כאן ברוח אחת, כאן משתי רוחות. דהיינו, כאשר יש לנו רוח אחת או שתי רוחות, כן? מסביר לנו רשי, עיר עשויה כקשת אינה מובדלת אלא מרוח אחת, לכן שם זה עד 4,000. לעומת זאת, חומת העיר שנפרצה בשתי רוחותיה זו כנגד זו, שם מדובר שאמר שיש את השתי קרפפות, אילכך כשתי עיירות הם, וכגון שאין יישוב בחלל העיר כנגד בית הפרצות. שואלת הגמרא, ומהי כמשמלן, אז מה בר אבונה להשמיע לנו? דנותנים קרפף לזו וקרפף לזו, שעיר יש לה את האזור תעשייה הזה, את הקרפף הזה ואת השיעור שלו? האמרה רבונה חד הזימנה, הרי רבונה כבר אמר את הדבר הזה פעם אחת, דתנן ששנינו, בוא נהפוך דף, נותנים קרפף לעיר, דברי רבי מאיר, וחכמים אומרים, לא אמרו קרפף, אלא בין שתי עיירות, ואיתמר, ועל זה יש מחלוקת אמוראים, רבונה אמר קרפף לזו וקרפף לזו, וכי הברב אמר, אין נותנים, אלא קרפף אחד לשניהם. מסביר לנו רשי, מה שרבי מאיר אמר, נותנים קרפף לעיר, כשבא למדוד התחומים, מניח לעיר אוויר של 70 אמה ושיריים, שהוא כעיר חוץ לבד מהתחום. לעומת זה חכמים אומרים, לא אמרו קרפף, אלא לשתי הירוד, דהיינו לחברם על ידי הקרפף שביניהם, רשי אומר שאותה מחלוקת המוראים תתפרש בהמשך. אז לפי רבי מאיר אנחנו מדברים על לתת קרפף לעיר, דהיינו נותנים לה 70 אמה שיריים ומשם מתחילים ללמוד את ה-2,000 אמה, ואילו לפי חכמים כל המציאות של קרפף זה כאשר יש לך שתי עיירות ועל זה נחלקו המוראים. אבל לענייננו, רב הונה שאמר חומת העיר שנפרצה זה ב-141 ושליש, מה אתה בא להשמיע לנו שנותנים קרפף? הרי את הדבר הזה כבר אנחנו יודעים שלא אמרו קרפף אלא בין שתי עיירות. עונה הגמרא, צריכה, הוא כן צריך להשמיע לנו את שני הדברים, גם בעיר בפני עצמה וגם בעיר שנפרצה. למה? דאי השמיעינן הכה משום דאה ולצד היתר מעיקרה, אבל הטעם אימה לא. דהיינו, אומר רשי, אי השמיעינן הכה, אם בחומת העיר שנפרצה, רק שם אומר אבונה שנותנים קרפף לזו ולזו לחברן, הייתי אומר, משום שהיה להם צד היתר מעיקר, זאת אומרת כבר מלכתחילה, הם היו עיר אחת, ולכן נותנים את הקרפף מכאן וכאן, אבל אולי במקום שיש עיר חדשה, הוא לא יסכים לדבר הזה, לכן הוא צריך להשמיע לנו, כן, שרבונה אומר קרפף לזו וקרפף לזו, גם בעיר חדשה. מצד שני, ויש מינן הטעם, אם זה בשתי עיירות חדשות, הייתי אומר, משום דדחיקה תשמישתיו. מסביר רשי, שתי עיירות ממש דחיקה תשמישתיו בחד קרפף, הם לא יכולות להסתדר, כל אחת צריכה את האזור תעשייה שלה. אילכך, קרפף מחשב לכל חד כעיר גופה, אז כל אחד הוא נחשב כחלק מהעיר עצמה. וכיוון דה צריך לה, והווי כעיר, ובגלל שהוא צריך את הקרפף הזה, אז זה חלק ממנו, ולכן כשמחברים את שתי הקרפפות, אני אומר, כאילו העיירות מחוברות דמו. אבל אחד, עיר אחת היא, ומעיקרה, ולפני שהיא נפרצה, כי מחברי, אז קודם שנפרצה, הווי כולה מלאה, והווי סגלה, בלב היי אוויר, אז קודם, לפני שהיא נפרצה, היה שם אולי דיורים, והם לא היו צריכים בכלל את הקרפף, את האוויר הזה, אז אולי תגיד עכשיו, השתנמי, אז עכשיו גם, לא נייטיב היי אווירה לתשמישתן, אז אולי עכשיו, אנחנו לא ניתן לכל חלק מהעיר, את התשמיש הזה, כמה שמלן, שגם במציאות של נפרצה, אנחנו כן נותנים את זה, ולכן אנחנו נשארים עם צריכה, רבונה כן היה צריך להגיד, בשתי המקרים, את העניין של נתינת הקרפף. שואלת הגמרא, וכמה הווי בין יתר לקשת? דהיינו, כמה המרחק בין גג הקשת לבין המיתר? עונה הגמרא, רבא בר אבונה אמר, 2,000 אמה, ולעומת זה רבא ברדה רבא בר אבונה אמר, אפילו יתר מ-2,000 אמה.
והנה כאן אנחנו רואים על מה אנחנו מדברים, האם אנחנו צריכים שהמרחק בין ראש הקשת לבין המיתר באמצעו יהיה 2,000 אמה או אפילו יותר מ-2,000 אמה, ואומר אביי, כבתי דרבא ברי דרבא ברבונה מסתברא, יותר מסתבר לומר שאפילו יותר מ-2,000 אמה, למה? דאי ביי, הדר עתי, דרך בתים, שאם הוא רוצה, יכול לחזור ולבוא דרך הבתים, אומר לנו רשי, דאי ביי, הדר עתי, למקום ההיתר, דרך הבתים סביב הקשת, הוא יכול להלך עד שמגיע לאחד מן הראשים, ומשם הוא יכול להלך לראשו האחר, שהרי תחומיהם נבלעים זה בזה, וכיוון דבהיתר הוא יכול להלך למקום היתר, תולו עשר לי, אורך החלק לשווה כשתי עיירות, ורואים אותה כאילו היא מלאה בתים וחצרות, דהיינו הבאי אומר, אין היגיון בלהגיד לבן אדם, אתה לא יכול ללכת מהקצה של ראש הקשת, אם זה יותר מ-2,000 אמה, כי הרי אתה יכול בעצם להגיע דרך הבתים שתלך, ואז אתה תגיע לאותה נקודה. וממילא, הוא אומר שיותר נראה, שאפילו אם זה יותר מ-2,000 אמה, מסתבר שיכול ללכת לשם. ממשיכה הגמרא, מצטטת את המשנה שאומרת, היו שם גדודיות גבוהות 10 טפחים וכו'. בוא נזכיר לעצמנו בציור מה זה הגדודיות, כאשר יש לנו מקצה העיר את ה-70 אמה ושיריים, ובתוכם יש לנו איזה שהם חורבות, זה נקרא גדודיות. בהמשך אנחנו גם נזכיר את העניין של הנפשות, שזה אותו ציון שעושים על הקבר. אז אומרת הגמרא, מהי גדודיות? אמר רב יהודה, זה 3 מחיצות שאין עליהם תקרה. שואלת הגמרא, היא באה להוא, אז 2 מחיצות ויש עליהם תקרא מהו, האם זה נחשב יותר מ3 או נחשב אותו דבר? אומר הגמרא, תשמה, בוש מה הוכחה, אלו שמתעברים עמה, דהיינו, איזה דברים יש שמרחיבים מחמתם את גבול העיר אם הם נמצאים בתוך ה-70 אמה ושיריים. ועכשיו יש פה רשימה של דברים. נפש שיש בה 4 אמות על 4 אמות, כן ראינו מה זה נפש, זה הציון על הקבר. והגשר, דהיינו שיש לנו שם את הבית של השומר, והקבר שיש בהם בית דירה בשביל השומר של הקברות, ובית הכנסת, אבל רק אחד כזה שיש בה בית דירה לחזן, ובית עבודת כוכבים שיש בה בית דירה לכומרים, לחזן שלהם, והאורבות והאוצרות שבשדות ויש בהם בית דירה, והבורגנים שבתוכה, והבית שבים, רש"י מסביר בית שבים, בואו נראה פה ברש"י, בית שבים, באיי הים, כן מדובר על איזה בית של מגדלור כזה או מחסן שנמצא על האי, בתוך עין, אמה ושיריים לעיר, ושיח מערה וגדר ושור, סליחה, הרי אלו מתעברים ממה, לעומת זאת, אלו שאין מתעברים ממה, זאת אומרת שבגללם אנחנו לא נרחיב את תחום העיר, זה נפש שנפרצה משתי רוחותיה, מכאן תהיה ההוכחה עוד רגע, אילך ואילך, כן, לשני הצדדים. והגשר והקבר שאין להם בית דירה, ובית הכנסת שאין לה בית דירה לחזן, ובית עבודת כוכבים שאין לה בית דירה לכומרים, ואורבות ואוצרות שבשדות שאין להם בית דירה, ובור ושיח ומערה וגדיר ושובח שבתוכה, והבית שבספינה, כן, איזושהי ספינה שיש בית עליה, כל אלו אין אלו מתעברים עמה. מה שמסביר שהבית שבספינה הוא לא קבוע לי דוכתא, אין לו מקום קבוע, למה? כי פעמים שהוא בתוך 70 לעיר, אבל פעמים שהספינה הולכת, והוא יותר מזה. אז מדייק את הגמרא, קטני מיית, כתוב פה, נפש שנפרצה משתי רוחותיה, אילך ואילך, מה מדובר? מה אליו? דאיקה תקרה, זאת אומרת, היא נפרצה מצד לצד, אבל תקרה עדיין יש. אז הנה הוכחה שלא מתעברים על עבור בית שיש לו תקרה רק עם שתי קירות. עונה הגמרא, לא, מכאן אין הוכחה. למה? אפשר לומר, דלקה תקרה, נקודה. שואלת הגמרא, בית שבים, למה יחזי? למה אני מתייחס אליו כבית דירה? אמר רב פאפה, כי זה בית שעשוי לפנות בו כלים שבספינה, זאת אומרת מדובר על איזשהו מחסן שמשתמשים בו, וממילא הדבר הזה כן מיועד אפילו לדיורי. ומערה אין מתעברת עמה, שואלת הגמרא, והתני והרשנה רבחיה, מערה כן מתעברת עמה? אמר רבה, מדובר מתי מתעברת עמה? כשיש בניין על פיה. אומרת הגמרא, אז אם ככה טיפו כלי משום בניין גופי, אז בגלל הבניין עצמו תגיד שהיא יכולה להתעבר. הגמרא לא צריכה, מדובר להשלים, מסביר רש"י להשלים, אם אין הבניין ראוי לדירה מבחינת הגודל שלו, כגון שאין בו דלת על דלת, אז מהניה למערה להשלומי, אבל אם אין בכלל בניין, אז המערה עצמה אי אפשר להתעבר בגינה את התחומים של העיר. אמר אבונה, יושבי צריפין אין מודדים להם אלא מפתח בתיהם. יושבי צריפין, אומר רש"י, דירה של הוצין וערבה ואינו קבוע, כן, זה סוג כזה של בדואים, יושבי אוהלים, אז אפילו יש הרבה במקום אחד, כשיעור מהלך 100 אמה, אין הם חשובים עיר להיות כ-4 אמות, אלא כל אחד מודד מפתח ביתו 2,000 לכל רוח, אם הוא בא לצאת.
מייטיב מקשה רב חיסדא, כתוב על בני ישראל כשהם מגיעים לארץ ויחנו על הירדן מבית הישימות, ואמר רבא בר חנה לדידי חזלי, אני ראיתי את האוטרא, את אותו מקום, ואף את תלת הפרסי על תלת הפרסי, זה היה שלוש פרסות על שלוש פרסות, וטניה ושנינו שכשהם נפנים, כשהם הולכים לשירותים, אין נפנים לא לפניהם ולא לצידיהם, אלא לאחוריהם, אומר רשי, אין נפנים לא לפניהם, לא, כן, הם צריכים הרי ללכת לשירותים מחוץ לענן, למה שהם הילך הענן, והארון נמצא שם, אז הם לא הולכים לא לפנים, כי אולי הארון הולך שם, גם לא לצידיהם, גם לא חוץ לענן הצידה, כי הם לא יודעים ענה יפנה הענן, אלא לאחוריהם, רק חוץ לענן אחורה, למה? בוודאי לא יחזור הענן לאחוריו, מאיפה שהוא הגיע, לענייננו, על מה תאמר, המהלך בראש, והוא צריך לנקביו, מי שהלך בראש מחנה ישראל שם, ועכשיו היה צריך שירותים, חוזר לאחוריו את שלוש פרסאות, שזה הגודל של מחנה ישראל, וישראל במדבר, יושבי אוהלים היו, כי הרי אינם קבועים, ואפילו אחין, אנחנו רואים שהם מהלכים את כל המחנה כ-400, זו שאלת רב חיסדא, איך אתה רב הונה אמרת שיושבי הצריפים, אין מודדים להם אלא מפתח בתיהם, והרי עם ישראל הם יושבי אוהלים, והם היו הולכים יותר משלוש פרסאות, אמר לי רבה, עונה רבה, דגלי מדבר כאמרת, מה אתה משווה את זה למחנה ישראל, זה מה שנקרא דגלי מדבר, כיוון דכתיב בו כתוב שם על פי השם יחנו ועל פי השם יישאו, כמן דקבי על האודמי, כן? רשי, חשובה היא חנייתן להיות נידונת כקבע, בגלל שהדבר הזה הוא על פי אמירה של ריבונו של עולם. אמר רב חיננה ברב כאן, אמר רב אשי, אם יש שם שלוש חצרות של שני בתים, הוא מסביר לנו רשי, אם יש שם בתים שהם בתים בנויים, קבועים של אבן או של עץ, זה נחשב עיר, והם כבר תופסים בעצם את כל שאר הבתים שנמצאים לידה. אמר רב יהודה אמר רב, יושבי צריפים שהזכרת אותם, וגם הולכי מדברות, חייהם אינם חיים, ונשיהם ובניהם אינן שלהם. תניא נמי אחי אליעזר איש ביריה אומר, יושבי צריפים הם כיושבי קברים, ועל בנותיהם הוא אומר, ארור שוכב עם כל בהמה. אומר לנו רשי, אינן שלהם, הגמרא תפרש, כיושבי קברות כמו המתים, למה שהם מחוסרים הנאה, הם לוקים ברוחות, בזרם, במטר, מה איתם האסורים בנותיהם, למה הבנות שלהם אסורות, מה שנאמר, ארור שוכב עם כל בהמה, שלא יודעים מאיפה היא באה, מה איתם, ולאמר שאין להם מרחצאות, ורבי יוחנן אמר, מפני שמרגישים זה לזה בתבילה, זה שאין להם מרחצאות זה לא הכוונה שהם מסריחים, אלא שהם הולכים במקום רחוק לרחוץ, ונשותיהם נזקקות למנאפים, לפי שעיר הזובה מעין איש, ואם זה עניין של תבילה, שעוד פעם אותו רעיון, אין להם מקוואות, אז הולכות הנשים לטבול, זאת אומרת לא הפעם שהנשים נשארות, אלא הנשים הולכות לטבול במקום רחוק, עכשיו היא קוראה לחברתה כדי שתלווה אותה, מרגישים השכנים, ואם יש שם איזה מישהו רשע, הוא עודף אחרי ומתייחד עמהם, וזה יוצר בעיה. אומרת הגמרא, מהי ביני ומה ההבדל בין מי שאומר שאין להם מרחצאות והגברים הולכים ונשים נשארות, לפי מי שאומר שמרגישים זה לזה בתבילה, שראינו שהנשים הולכות והגברים נשארים. עונה הגמרא, איקה ביניו, ההבדל יהיה, כשיש נהרה דסמיך לביתי, מסביר רשי, כאשר יש נהרה דסמיך לביתי, נהרה ראוי לתבילה ולא למרחץ, לכן יש ולא למרחץ, אז הרגש תבילה ליקה, אין הרגש, היא יכולה בלי שישימו לב ללכת לתבילה, לכן מי שאומר שהטעם זה שמרגישים זה לזה בתבילה, במקרה שיש נהר הוא יגיד אין שום בעיה בזה, כן, דעה סמוך לה, אף אחד לא מרגיש את זה, אבל טעמה דמשום מרחצאות, איקה, אדם לא הולך להתרחץ שם, ולכן עדיין החשש הזה קיים, עד לכאן דף נון ה'.